תפילת החברים. בורא אהוב, גילינו שרק אתה יכול לעזור לנו, שרק אתה יכול לתת לנו להרגיש צורך ליציאה ממצרים. הגלות מתחילה להיות יותר ויותר מורגשת. מבקשים כוחות לחברים. אנו מחזיקים אחד את השני בדרך אליך, ומבקשים שבשיעור זה נרגיש את החיבוק שלך, וגם שנרגיש שאתה תמיד הולך לפנינו ומאחורינו. אנא, תן לנו כוח לשמור על הכוונה שמאחורי כל חבר אתה עומד. נבקש להצליח לאסוף את חיסרון החברים כולם לכלי אחד של כוח שיכריע לצאת ממצרים. אמן ואמן.